כל פעם חוזרים על אותם דברים שבחיפה באמת יש אווירה מסוימת שקשה לבטא אותה במילים של משהו מבוגר מדי וכבד מדי, ונדל"ן זה לא סתם לבנות בניין. לכאורה בנו פה בניין מאוד יפה, עשו פה את כל כמו שצריך, במקום הכי מרכזי בעיר, בניין חדש, חניות, משרדים, מסעדות, אבל הכל פה ריק. מה זה שווה? המסעדות האלה ריקות, אף אחד לא רוצה להזכיר אותם. אז זה מה שאני שואלת. מה שלפי דעתי פספסו בעירייה, וזה בעיה, כי כשאתה מנהל עיר או מנהל ארגון גדול, אתה חושב על היום, מה יהיה היום, אבל אתה צריך לחשוב גם עוד 10 שנים, מגמות, והבעיה שאתה עושה היום עבודות שטח ועבודות עומק בעירייה לאורך 10-20 שנה, אתה לא תקצור את הקופון הזה. מישהו אחר יגזור, אבל עדיין צריך לעשות אותם. מה שלא הבינו, שכל העולם הולך לקהילתיות. כל התושבים, המשפחות הצעירות, הן רוצות שהכל יהיה להם במרחק הליכה ליד הבית, מה שהתחיל בתל אביב, כל העירוב שימושים. מתחת לאף. אנשים רוצים לקום, לרדת מהבניין, יש להם בית קפה, יש להם מכולת, יש להם גן, יש להם סופר, יש להם בית ספר, חוגים, אודיטוריום, טוב, הכל. יש לנו מתחת לאף ארוחת בוקר, בוא נלך לאכול. יאללה.